שלום לכולם, אני סיוון, אני מטפלת ברפואה משלימה במרפאת אורתופד. היום אני אלמד אתכם איך לעשות קומפרסים קרים לכלב אחרי ניתוח אורתופדי. אנחנו נעשה קומפרסים קרים במצבים שכלב עבר ניתוח אורתופדי, שיש אזור ניתוחי עם טראומה שיכול להיות לו שטף דם, בצקת, דלקת, וכדי להלחש את הכאב. אז מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו לוקחים קרח, אנחנו עוטפים אותו במגבת, לא לשים אותו ישירות על הפצע בלי כיסוי, ואז את המגבת עם הקרח אני מניחה על הפצע הניתוחי. אני מניחה את זה ככה למשך 10 דקות. אפשר לשים את הקומפרסים האלה 3 פעמים ביום, עד 72 שעות מיום הניתוח. תודה רבה והחלמה מהירה.